ג'ונקו, מקבל את החסימה מרנדולף, יש חילוף בהגנה, זה אומר שברייס בראון נשאר לרנדולף, יותר גדול, יותר חזק, צריך לנער מעליו בקלילות, ברייס בראון בנקודות ראשונות במשחק. כהן מחצי מרחק, מחכיר, כדור חוזר בהתקפה של רנדולף, בלאט, קאץ' אנד שוט, שלשה ראשונה, תמיר בלאט. נס ציונה תהיה חייבת להשתלט על ריבאונד ההגנה, כי זה פשוט אפשר לתמיר בלאט את אותה זריקה הנכונה, והנה שוב משהו שמכבי תל אביב עושה אותו באומנות כבר שנה שנייה. שים לב איך ג'יילן הורד נועל את השחקן שלו, ו... רנדולף מקבל את האנדוף. דרך את בן משה לתוך הצבע, ומראים עליו שחקה קשה, שם אותה עם העבירה. זאת תנועה אצילית. לא שחקן רוטציה, אלא שחקן חשוב מאוד. עוד אסיסט יפה של מאייר לרומן סוקר. שוב מאייר לעשות שעות בצבע. מאייר נותן את זה למנקו. עוד מאייר מטר, כבר עם שלושה אסיסטים. יותר מדי קל למכבי תל אביב. מאייר. מאבד כדור עכשיו, קופץ לפני שהוא מחליט מה הוא עושה, ואג' ינצל את זה. לא, אג' מאבד בעצמו סוקין. עם היד הארוכה חוטף כדור. איזה פספוס כאן של שניים על אחד. לקראת סוף הרבע השני, אז הוא רוצה לראות אותה יותר, וגם מבקש לרוץ ככל הזדמנות. וואו, איזה ספתח למחצית השנייה. אליופ של תמיר בלאט לג'יילן הורד. תודה רבה, מנהיים. אתה רואה את השינויים שעמית שרף עושה בחמישייה, בחצי השני הוא פותח עם קרביץ ועם ונטוברגן, מקומם של תרמל אג'. חילופים, עושים את החילופים טוב. שתי שניות לשון הזריקות, רנדולף חייב להרים את זה ושם את השלשה על סוף שון הזריקות. המהירות שבה שחקנים לוקחים זריקות מבחוץ כאשר... הנה ג'ון די, שתי פעולות גדולות. איך הרבע הזה נפתח עם חטיפה גדולה של ג'ון די ברטולומיאו בצעד וחצי. שש שניות לשון הזריקות, נותן את זה לרנדולף. הגו טו גיא בדקות האלה של מכבי תל אביב, ועכשיו אתם רואים למה. איזה סל של ליוואי רנדולף. מסירה. בדיוק. מבט נוסף לזריקה. תמיר בלאט בהתקפה, שמונה שניות לזרוק. מול ונטוברגן בחילוף, בלאט לוקח שלושה בפרצוף של ונטוברגן, שם אותה! תמיר בלאט עם שני מהלכים. וזה מסתיים בשלושה. הענקית הזאת. תמיר בלאט